תתעוררו, כאן רון על הבמה, רב החפרפר הוא שיר השנה. זה הסיפור, ללא צנזור, לא מסתיר כלום, יודעים את האמת, איך פגש את רופוס. חתול לא נובח, אין סיכוי לגורה. אבא שלי אלרגי לפרווה בכל צורה. חיות כחות חיפשתי, ואז פתאום מצאתי קטן ורוד חוף, תביאו קרם שזור. אוי, מה זה? הדבר הזה? קדימה, נשמע את הבנות. אוי, מה זה? הדבר הזה? חכו, אני לא שומע את הבנות. תקשיבו לשיר החפרפר. שמעתי בחנות על הנחת ענק מכרסם ועוד קרח עם זנב חלקלק. שזה היה הפתרון לא יתואר לבעיה של אבא עם חיות עם שיער. ואז המנהל בא לפתוח את הכלוב, אמר אתה יודע שהוא קרח? אמרתי לו אכפת לי, נתן לי אותו, אמר תזהר לו להפיל אותו, ואתה רוצה את הכלוב? לא, הוא יהיה בכיס שלי. אוי, מה זה? הדבר הזה? זה נכון, זה חפרפר. קדימה, הבנות שרות. תקשיבו לשיר החפרפר.